לא מפסיק לחשוב על שיחה שהייתה לי אתמול עם אימא ששולחת את הבת שלה לניתוח. ואני שואל את עצמי, זה מה שאתם רוצים? למנוע ניתוח מילדה קטנה? למנוע מזוג צעיר שאסף כל כך הרבה זמן כסף כדי ללכת לחופשת החלומות שלו, לשבש אותם? אני האחרון שיצא נגד הפגנות, מותר להפגין, אני הפגנתי עשרות שנים, יבדילו, יצעקו, זה 100% זו דמוקרטיה. אנרכיה אסור לתת, זו הנחיה שלי לשוטרים, כרגע זה מיושם כאן, מקווה שזה ימשיך כאן. אבל הגל אמור להתחיל עוד שעה, שעתיים, אתה אומר לא אנרכיה, מה יהיה אם בכל זאת נראה פה אנשים עומדים, תשמע, אלפי רכבים יכולים להתאמר להיכנס. אני הנחיתי את המשטרה, את המדיניות, איזה אמצעים, איזה דוחות ייתנו, יעצרו, לא יעצרו, יחרימו רכבים, שזה אופציה שאני מבין שבמשטרה שוקלים. הקרמה של רכבים? אני מבין שיש שוקלים את הדברים האלה. זה לא החלטה שלי, זה החלטה של המשטרה. המשטרה תבצע את זה, אני סומך עליהם. אבל, כן, המדיניות שלי צריכה להיות מיושמת. המדיניות הזאת לאפשר 70,000 איש שהם עוברים כאן, לשבש את החיים שלהם, להרוס את החיים שלהם. מישהו אף לא אמר, אל תפגינו. אבל אני לא רוצה, לא מוכן, לא נכון, לא ראוי, להרוס חיים של 70,000 אנשים. זה הציפייה שלי מהמשטרה, אני מקווה שהמשטרה תעמוד. אני חושב לשאול אותך, במסיעות, שאלה האחרונה. שאלה האחרונה. אומרים מפכ"לים לשעבר, ניצבים, שירי המשטרה, את איתמר בן גביר צריך להזיז מתפקידו. אני לא זוכר אמירה כזאת. מה התגובה שלך? בוא נראה מי אומר את זה. אדון קרדי, שוועדת זיילר... היה מפכ"ל. והדיחה אותו מתפקידו, ועדת זיילר קבעה ועדה שלמה, שהוא כושל, שהוא רשלן. רפי פלד, זה עם הג'קוזי שהשתמש בכסף שלי ושלך ליהנות. כולם שבועים בקונספציה, חלקם הגדול החריב את המשטרה. אני כשהגעתי לפני חודשיים נתתי משטרה מאוד מאוד חלשה בגללם. הם הרסו את המשטרה. אז אני היום, השר הראשון שהביא 9 מיליארד, תוספת 9 מיליארד שקלים. זה מה, אני לא מתייחס לזה. לא, אני דווקא רואה את זה כמחמאה, כי מי שהחריב את המשטרה, שישב בשקט, שישבו עם הנכדים שלהם. די, הרסתם מספיק, תנו לי לעבוד. נתניהו עלול לקחת את זה ברצינות? תנו לי לעבוד.